המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר אכתיבית נשקו. אכתב, שק. לברת דגל בית הספר למשמרת מחלקה ג'. המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק. העברת דגל בית הספר. מחלקה ד' המסיימת מעבירה את דגל בית הספר למשמרת למחלקה ג' לקדטים תגירוב מרק, רוד דוד והקדטית טרובין פולינה. מחלקה ג' מחזור נ"ח תחזיק בדגל למשמרת למשך שנה שלמה, ובתום שנת הלימודים תשע"ג תעבירו כמסורת בית הספר למחלקה ג' הבאה אחריה. כן, קהל נכבד, מגיע להם מחיאות כפיים. המסדר אכתיבית נשקו. אכתב, שק. המסדר יציגית נשקו. הצג, שק. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. אני מזמין את מנהל בית הספר, סגן אלוף במילואים, מר אלי רגב. אלי רגב שירת בחיל הים כמפקד סטיל בתפקידי הדרכה שונים ומקבל צל"ש קרב הרומני. במסגרת תפקידו פעל מנהל בית הספר לצמצום הנשירה, להרחבת אפשרויות למידה, והיה לזוכה פרס החינוך בישראל במעמד נשיא המדינה ושרת החינוך. תפקד כמפקד קדטים בעבר ומנהל בית הספר כיום. המנהל, בבקשה. ערב טוב לכולם. אלוף משנה ססי חודדה, ראש מחלקת מערכות לחימה בחיל הים, סגל בית הספר, משפחות הבוגרים ומשפחות הקדטים, בוגרים ובוגרות יקרים. היום מסיימים אנו את שנת הלימודים תשע"ב. 88 בוגרים ובוגרות מחזור נ"ז שהתחילו יחד עם הבליפים 126. היום מציין מחזור נ"ז סיומו של פרק. פרק חשוב בתהליך ההכשרה כבוגרים של בית הספר לקציני ים עכו. עתה פונים אתם למסלול אחר, גיוס לצבא או המשך לימודים י"ג-י"ד. אתם, בוגרי מחזור נ"ז, מצטרפים ל-4,267 בוגרים ובוגרות שסיימו את בית הספר מאז הקמתו לפני 74 שנים. בוגרים יקרים, בבית הספר רכשתם ידע ודעת, ערכים אנושיים ונורמות חברתיות. קניתם כאן את המידות הטובות הדרושות לחברה אנושית מתוקנת. מכאן ואילך אתם נכנסים לים החיים ההפכפך והסוער. בידיכם הכלים להתמודדות האמיתית, בידיכם העוצמה לעמוד בה ואף להוביל. תודתי לכל סגל בית הספר, המורים, המחנכים, המדריכים, אמהות הבית, העובדים הסוציאליים, הסקיפרים, עובדי החצר והמטבח, עובדי החזקה, מזכירות ועובדי המשרד, על עבודתם הנאמנה והמסורה להשגת המטרות והיעדים החינוכיים של בית הספר. תודתי לוועד ההורים למען הקדט שבמהלך כל השנה מסייע רבות לרווחת הקדטים בבית הספר. תודתי לעמותת הבוגרים על המעורבות והאכפתיות למה שמתרחש בבית הספר. תודתי לרשות לפיתוח לאמצעי לחימה על האימוץ החכם בשנים האחרונות. ולכם ההורים היקרים, תודה על האמון שנתתם בנו, בהפקידכם בידינו את חינוך בנותיכם ובניכם. לבוגרות ולבוגרים, עתידכם בידכם. עלו והצליחו.
המסדר יעבור לדום. מסדר דום. המסדר יעבור לנוח. עמוד נוח. דבר אישיות מרכזית. אני מתכבד להזמין את ראש מחלקת מערכות לחימה בחיל הים, אלוף משנה חודד אססי, לשאת דברים. אדוני, בבקשה. ערב טוב. מנהל בית הספר, מורים, אורחים, הורי הבוגרים, וכמובן אתם בוגרים יקרים. בית הספר לקציני ים עכו הוא שם דבר בנוף החינוך הישראלי. ומקומו בחינוך הטכנולוגי אף עולה ומרשים בשנים האחרונות, והתוצאות מדברות בעד עצמם. לכבוד הוא לי להיות שותף במעמד זה, לייצג את צה"ל וחיל הים ולקחת חלק בערב מרגש זה. בית ספר קציני ים עכו וחיל הים קשורים בעבותות מזה שנים. רבים מבוגרי בית הספר הינם חלק מרכזי בבניית הכוח הימי במדינת ישראל, וחלק בלתי נפרד ממורשתו המפוארת של החיל, בין אם בתפקידי לחימה ובין אם בתפקידי תומכי לחימה במערכים הטכנולוגיסטיים המורכבים של החיל. וחובה הדדית לנו, לשני הצדדים, לשמר ולהעצים קשר זה. גם השנה בטוחני כחלק לא מבוטל של בוגרי בית הספר הצטרפו לשורותינו, ובדרכם גם בוגרי הדורות הבאים. במהלך שנות לימודיהם שותפים תלמידי בית ספר במגוון פעילויות מעשירות ומרתקות בחיל הים, זאת מתוך כוונה לייצר את הזיקה הימית כבר משחר ימיהם בלימודים, זאת בשילוב מערך לימודים מקצועי במגמות ייחודיות אשר נלמדים רק כאן בבית הספר ומיושמות בים. פתיחות ושותפות הנהלת בית ספר ומשרד החינוך אפשרו לא מעט פרויקטים משותפים עם חיל הים, חלקם בפרויקט גלים, השתתפות בגדנ"ע חובלים ועוד, כחלק מתהליך לאיתור מוקדם של בוגרים לפעילויות בחיל הים. בימים אלו כאשר המצב המדיני סביבנו אינו יציב, ובד בבד משימותינו להגן על עורק החיים הימי, על האינטרסים הכלכליים המתרחבים בים, כל אלה לצד ההתעצמות המבצעית והטכנולוגית אשר עובר החיל, מעמידים בפני החיל אתגרים גדולים בשמירה על ביטחונה של מדינת ישראל. בבטחה אומר לכם, חיל הים יעמוד ויבצע בכל יעדיו ובכל משימה אשר יידרש אליה. בוגרים יקרים, מסיימים אתם היום את לימודיכם ועומדים בפניה של תקופה חדשה ומשמעותית בחייכם, השירות הצבאי. נאחל לכם שירות פורה ומוצלח, התגייסו בשלום ושובו בשלום. הורים ומשפחות הבוגרים, מדינת ישראל מתברכת בבוגרי בית ספר כשלכולם ברור שהבית, ההורים והמשפחה הם המשפיע המרכזי בעיצובו של הבוגר, החייל והאזרח במדינת ישראל בהמשך הדרך. תודה לכם אשר עשיתם והצלחתם בגידולם של הבוגרים, אתם שותפים. אורחים ובוגרים יקרים, ביחד איתכם ננצח, בהצלחה לכם וניפגש על המים. המסדר יעבור לדום. מסדר דום. המסדר יכתיב את נשקו. הכתב שק. לשירת ההמנון הלאומי, המסדר ידגל את נשקו. דגל שק.
המסדר הכתיב את נשקו. אכתף, שק. המסדר הציג את נשקו. הצג, שק. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר הכתיב את נשקו. אכתף, שק. דגלנים ומחלקת הבוגרים ינועו בסדרות הצדעה לימין. ימינה, פנה. כן, מגיע להם, קהל נכבד, מגיע להם. שמאלה. לחזית, הצדה. קהל נכבד, מחזור נ"ז, מצדיע לכם. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. לחזית, שוב. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, ימין. ימין. שמאל, ימין, ימין. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. המסדר הציג את נשקו. הצג, שק. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר הכתיב את נשקו. אכתף, שק. המסדר הציג את נשקו. הצג, שק. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. לקבלת המשית, המסדר הכתיב את נשקו. אכתף, שק. העברת פיקוד משית. העברת פיקוד מהמשית היוצא, המעביר פיקוד על יחידת הקדטים, אל המשית הנבחר, מכיתה ג' מ', הקדטית כהן מורן. הקדטית תחל בתפקידה בתחילת שנת הלימודים תשע"ג. נאחל לה בהצלחה בתפקידה החדש. תודה רבה למשית היוצא בן חיים שי.
המסדר יציג את נשקו. עצק, שק. המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. המסדר יעבור אדום. מסדר, דום. המסדר יחטיף נשקו. אכתף, שק. המסדר יצא לחופשי כשמחלקה ג'